כיתה ו' 2 בבית ספר יצחק רבין, הספורט הלאומי של הכיתה שלי היה כמה פעמים מצליחים להקפיץ את החזה ב-30 שניות. עשייה היא 15. עד שהחלטתי שדי, הורדתי 40 קילו מהמשקל. חשבתי שזה מה שיגרום לי להרגיש שייך, לאהוב את עצמי. אבל אז קראו לי דמבו, הפיל המעופף, כי היו לי אוזני פייפר. עשיתי ניתוח לתמונת אוזניים. חשבתי שזה מה שיגרום לי להרגיש מאושר, לאהוב את עצמי, להרגיש שייך. אבל לא, אז הסתכלתי על המראה וראיתי שהאף שלי עקום והגוף שלי לא יפה. סיפסתי את הגוף המושלם והשגתי קוביות וגוף שרירי ולא הצלחתי לאהוב את עצמי. הרגשתי לא שייך, הרגשתי בודד, ואז שיקרתי לעצמי את השקר הכי גדול, שאם אני אשיג מספיק כסף, כוח, כבוד, הערכה, פידבקים חיצוניים, אם אני אהפוך להיות האדם הזה שאני חולם להיות, אז אני אוהב את עצמי. ובגיל 22, השגתי הכל, כל מה שחלמתי עליו, ולא אהבתי את עצמי. עדיין הרגשתי בודד, לא שייך, והיום אני מבין יותר מתמיד שאין סוף לדימוי העצמי שלנו, לאידיאל הזה, במיוחד היום ברשתות החברתיות. כל הזמן אנחנו מסתכלים החוצה. ועדיף לנו לא לנסות לחפש את המושלם, כי אין דבר כזה, חברים. והגיע הזמן גם להפסיק להסתכל החוצה. הגיע הזמן להיות אמיצים ולהסתכל פנימה, וללמוד לאהוב את עצמנו כמו שאנחנו עכשיו. כי כמו שאנחנו עכשיו, אנחנו מדהימים ויפים ומוכשרים, ובאמת יש לנו הכל. גם אם נשיג את כל מה שאנחנו חולמים עליו, ולא נלמד לאהוב את עצמנו עכשיו, כמו שאנחנו, גם אז לא נאהב את עצמנו. נשקר לעצמנו שאם נשיג עוד משהו, אז נאהב את עצמנו. אז לא. אז בואו נהיה החברים הכי טובים של עצמנו. בואו נאהב את עצמנו ככה. יש לכם קול בעולם. תאהבו את עצמכם.